כאילו, אנחנו לא לבד בעולם. טיפסת. שלם! אין המרבשר בעולם הזה. יש, עכשיו תעשה ככה. אין מה זה, אין המרבשר בעולם הזה. אין לי בעולם הזה. טלפתיה. יאללה, דינוש. מאמי שלי, תרגיל. עדי פדיחה. נהיה גזי. עדי פדיחה. נהיה גזי, מוי ואבו. אבל אני לקח. אביר, יש לו גזים. יש לו גזים. עדי, תצלם שאני מושכת לעדי בזהר. עדי, עדי. אז לא יודעת...